הטיל מתקרב אלינו עכשיו מאחורנית. הטיל מתקרב בירכתיים. כן, כן, אני רואה את הטיל. הוא ממש מאחורינו. כמו נר עצום שמתקרב. מתקרב. לא, הוא נפל לים. הדי קרב ימי אחד. אחד מהקרבות שהתחוללו בין ספינות טילים של חיל הים הישראלי לבין ספינות הטילים של חילות הים הסוריים והמצריים. קל לשמוע כי את הטון נותנת האלקטרוניקה. זו הפעם הראשונה שהלוחמה הימית שלנו נושאת צביון מודרני. לא עוד כלי שיט גדולים כמשחטות ופרגטות, אלא ספינות קטנות המצוידות במנוע חזק המאפשר פיתוח מהירות שיט גדולה, בתותחים בעלי קצב אש מהיר וכמובן בטילי ים ים ישראליים מטיפוס גבריאל. הכוח הימי הישראלי מופקד על ניקיונם של חופים ארוכים. במשך השנים האחרונות גובשה שיטת פעולה בקרב מפקדי חיל הים, כיצד יש לסגור את הדרך בפני כוחות ים עוינים. ואומנם הנוכחות הישראלית במרחבי המים המקיפים אותנו הייתה מלאה. אבל עד פרוץ הקרבות לא נוסתה והוכחה שיטת פעולה חשובה, עקרונית. שיטה שהייתה מבוססת עד המלחמה על תהורת התיאוריה. שיטת הלחימה. על פי ניסיונם והגיונם של המפקדים בחיל הים, אמורה הייתה תפיסת לחימה זו באמצעות הכלים החדשים להוכיח עצמה בעיתות קרב, אולם לאנשי החיל לא ניתנה כל הזדמנות לבחון את יעילותה. המצב השתנה לחלוטין כאשר כבר בליל הלחימה הראשון נוצר מגע בין ספינותינו לכוחות ים של האויב. תחילה גילינו מקשת, היא קיבלה שני טילים, ובהמשך גילינו שלושה פטילים, חילקנו אותם בינינו, שניים מהם טובו בטילים, ואילו האחרון ברח ועלה על החוף. זה היה מול חופי סוריה. במקביל פשטו כוחות חיל הים על ריכוז סירות מצרי, טיבעו שלוש מהן, ובכך מנעו הפעלתם של כוחות פשיטה מצריים שהיו אמורים לתקוף את יחידותינו. חיל האוויר מצידו טיבע אף הוא ספינת חיל ים מצרית ליד פורט סעיד. מגע קרבי ראשון, הצלחה ראשונה. עימות ראשון של תורת לחימה. התפיסה התוקפנית של עד עכשיו הוכיחה את עצמה, ואני אינני חושב שהיא תשתנה גם להבא. זאת עיקרון התוקפנות, נטילת היוזמה. העיקרון שהנחה איפה את כוחות חיל הים שלנו, פיתוח טקטיקה יוזמת ופעילה, ולא טקטיקה הגנתית סגורה. לשון אחרת, השמדת האויב בבסיסיו. שלושה יתרונות נעוצים בתפיסה זאת. אחת, סיכוי טוב למצוא את ספינות האויב. 2. סיכוי להרבות את הפגיעה בהן. 3. הבאת הלחימה אל לב האויב. הכל ציפו בדריכות האם השיטה תוכיח עצמה בשטח. ליל הלחימה הראשון בו טובעו 9 כלי שיט מצריים וסוריים, אימת אמנם את התורה הזו. בעצם העובדה, ההוכחה שהתפיסה שלנו בנושא של ספינות טילים, הבנייה של הספינות האלה, אימון הצוותים, שכל זה נשא את הפירות המקובים, שזה באמת היה הרגע הגדול ביותר. טבילת האש הימית יצרה ניסיון קרבי המבוסס על אימון הלוחמים ועל שיטת הפעולה. האויב הצטופף בין מיליו, ואנו היינו אלה שיצאנו לקראתו ותקפנו את ספינותיו. כך בא על חיל הים שלנו ליל ה-8-9 באוקטובר. 3 סטילים מצריים שוקעים למצולות מול הדלטה של הנילוס, ואילו בליל ה-10-11 בחודש מושם הדגש בחופי סוריה. שתי ספינות טילים סוריות עשו דרכן אל קרקעית הים בנמל לטקיה. אני חושב שהקרב הקשה ביותר אז היה לנו בלטקיה, ששם היינו תחת אש די חזקה של סוללות חוף, אבל גם שם הצלחנו לאתר את האויב
למצוא אותו ולפגוע בו. בעת ובעונה אחת התקרב כוח ימי אחר מול מתקני הנפט וריכוזי הדלק באזור הנמלים בניאס, לטקיה וטרטוס. ספינה אחות שיחד איתנו ירתה ונדלקה המדורה. טיל מול חרטום, טיל אויב מול החרטום שלנו, טיל נוסף, טיל נוסף, חוף דולק וטילים מולנו, זה המצב כאן כרגע. טילים מתקרבים, שלושה טילים לפני החרטום שלנו, שלושה טילים עכשיו מולנו ממש, הטילים מתקרבים. טיל פגע במים, אחד פגע במים, עוד שניים באוויר עדיין, שני טילי סטיקס. אחד נגמר, אבל שניים עדיין מולנו ממש. פונים אחר לכיוון אחר. אנחנו יורים. כן, עכשיו שמח כאן. יש כאן טילים מולנו, ירי של נוטבים, תותחים כנראה מצד ימין, אבל על החוף משתללת מדורה ענקית שהדליקה ספינה אחות שלנו עם התותחים שלה. עוד מדורות נדלקות על החוף. זה מראה לא נורמלי. עמוד אש ועשן בגובה עצום. ושוב... זה אש תותחים. שקט רבותיי. טיל נוסף מול החרטום שלנו. רבותיי, זה טיל האחרון ולא אלם יותר. הטיל הזה גם כן הולך לפי כל הסימנים בדרכי קודמיו, זה כבר אפשר לראות מכאן, אני חושב שאפילו לא יירו עליו. זהו זה, התפוצצות, ההבהק, הרגיל, הטיל הזה הלך. בכך רשם חיל הים הישראלי הישג חשוב נוסף. האויב הבין כי אנו מכתיבים לו את התנהגותו, בכך שהיוזמה היא כולה בידינו, בעצם קביעת פעילות כלשהי, בעיתויה, בהיקפה ובקצב התרחשותה. האויב הוכה, הבין ונסגר בבסיסיו. לא אויב סורי ולא אויב מצרי, לא כמעט ואיננו מעיז להוציא את חרטומו מבעד לפתח הנמל. הסתגרות זו בנמלים הפכה לשיטה. מגמת חיל הים שלנו לעומת זאת אינה מצטמצמת בניקיון האגן המזרחי של הים התיכון מספינות אויב, אלא היא חותרת לדחוק את כוחות הים העוינים יותר ויותר מערבה. השיטה ההתקפית מומשה בזירה הימית בדרום, בים סוף. גם כאן נדחקו ספינות האויב צמוד לבסיסיהן מבלי שהצליחו לפעול נגד כוחותינו בצורה כלשהי. הישגיו הקרביים של חיל הים מקבלים יתר תוקף אם ניקח בחשבון גורמים אחדים. יתרונם המספרי של חילות הים המצריים והסוריים לפני הטיפול שהעניק להם חיל הים שלנו וטילי הסטיקס שלהם, אלה טילים מסוכנים ויעילים. למרות זאת לא הצליחו הסורים והמצרים לפגוע בספינותינו ולו פעם אחת וכוחותינו לא סבלו בים אבדות. מי הים נקיים איפה והתוצאה הישירה? השגנו חופש תנועה מוחלט באגן המזרחי של הים התיכון. הספינות שלנו שטות בכל מקום שאנחנו רוצים לשוט בו, החל ממערב מצרים ועד לגבול הצפוני של סוריה. הייתי אומר, אנחנו רק מחכים שהאויב יבוא. לצערי, לא בכל המקומות הוא מעז לבוא, אבל באותם מקומות שבהם הוא העז להתקרב, זה בימים הראשונים בעצם, לפני שהם טעמו את נחת גורלנו לראשונה, אז... מאותם ימים אנחנו יותר לא עדים לתופעות של אומץ ואיזשהו ניסיון לבוא לידי קרב ימי גלוי. החל מפרוץ הקרבות ועד היום עברו במימי ישראל ספינות סוחר רבות. הדייג הישראלי נמשך כרגיל. הספינות העושות דרכן ארצה וממנה שטות בביטחון ובהרגשה טובה. מהו סוד הצלחתו של חיל הים שלנו? נתחיל מן המסד. מערך התחזוקה של החיל ערוך ופועל ללא דופי. נמשיך. כלים חדישים ומשוכללים מצויים בידינו. נמשיך ונעלה. תורת לחימה המוכחת עובדתית כנכונה. ובתפחות, בצמרת. הסוד הישן נושן שהפך כביכול לקלישאה, למונח נדוש, אבל חיוני מכל. הלוחם, המפקד והחייל, כשהמגשר ביניהם, האמון ההדדי. מה שחשוב לי לדעת שאני יכול לסמוך עליכם. אז יש פה ככה, יש פה מפקדים מצוינים, יש פה קצינים מנוסים. אז אני מרגיש שאני יכול לסמוך עליכם, ואני מקווה שכשנחזור, תיתנו לי צידוק להרגשה הזאת. מה יכול להדגים יותר את יכולת לוחמי חיל הים המתבטאת בראש וראשונה בשקט בו הם פועלים, מאשר אותו טבח ספינת טילים שבישל לאויב, למפקדיו ולעצמו את הפתעת חייו, השמדת טיל אויב באמצעות מקלע.
תמיד חיכיתי ליום כזה שאני אוכל לעשות משהו שיציל את הספינה שלי ויציל את הצוות שלי, והנה היום עשיתי את זה. האימונים הארוכים והמפרחים אותם עברו הלוחמים והחובלים בחיל הים שלנו השתלמו בסופו של חשבון, וכיום רואים אנשי החיל את תקופת הכשרתם כחיונית וכמועילה. פעילות חיל הים טרם הסתיימה. בשום זירה, כך אומרים מפקדים בחיל, טרם מצינו את השיטות והאמצעים שבידינו. כאשר יידרש, יהיה חיל הים הישראלי מסוגל לתת תשובות למצבים משתנים. הנערים שאך אתמול היו ירוקי קרבות, הפכו מקרב לקרב, ליזה ואיים. שני טילים מתקרבים עכשיו אלינו, שני טילים בבת אחת מתקרבים אלינו. הם בגובה רב, הם מתקרבים קרוב מאוד. עפתי ישר מעלינו. הופ, נפל הים. כן, נפל המים.